ראיון עם יגאל תמיר. הראיון מתקיים בביתו המרווח של יגאל ביישוב שורש בהרי ירושלים. התאריך הוא 23 למרס 2026. יגאל, בבקשה. טוב, אז אני יגאל תמיר, בט' דרך אגב. נולדתי בקריית עמל על כביש חיפה נצרת, לא רחוק מיגור, אבל לא רחוק משער עמקים, ולא רחוק מבית שערים. ב-13/9/1946 ההורים שלי הקימו את היישוב קריית עמל ב-1937. ההבדל בין קריית עמל לטבעון הוא הבדל ענק. קריית עמל הוקמה בעצם ב-1939, לא ב-37, וטבעון הוקמה ב-1946. טבעון לא הייתה מוקמת אם קריית עמל לא הייתה משתלטת על כביש חיפה נצרת עם עוד 3 רחובות בקטע הצפוני, כי הערבים היו שם. אז גדלתי ביער בעצם. אני איש יער. אנחנו 4 ילדים, ובתקופה ההיא גדלנו ממש ביער. היינו נפגשים בבית ספר גילאים שונים, ומשחקים בבית ספר בקריית עמל, ברחוב קרן קיימת, זה היה בית ספר היסודי, ומשחקים שוטרים וגנבים על הגבעות, בלי הבדל של גיל. קופצים מעל שיחים, מעל עצים, הכל היה מיוער, ולא רק שהיה מיוער, אנחנו גדלנו ביער. בעצם אני יכול להגיד שגדלתי ביער, וזה התענוג. כל הגבעות היו ירוקות והיו מלאות אלונים, ולכן כתבו בזמנו ספר שאמא שלי מככבת בו, קריה בצל אלונים. דוב פטישי היה אחד שהקים אחרי זה גם את סוגת, הוא הקים את קריית עמל, הוא ייסד את קריית עמל, בנוי הכל על עובדים, על בעלי מקצוע שיבנו את הבית שלהם, את הבתים שלהם לבד. קודם כל עמק יזרעאל מצטמצמת בקריית עמל בשבילי, אבל כשאני עומד על פסל זית כילד, עומד בגבעה ואני צופה על כל העמק, אז לא צריך להסביר מה זה עמק יזרעאל בשבילי. אתם הייתם עולים גם למוחרקה? ודאי, בטח. הסיפור המאוד מאוד מיוחד, שהכי הגדול, אני גם מספר אותו ביוטיוב, בגיל 5 הוא ושני חברים, 1944, מלחמת העולם השנייה, הוא ושני ילדים נוספים החליטו שהם הולכים למוחרקה, הם חצו את כביש חיפה יוקנעם והתחילו לטפס. דרוזי שהיה מגיע, הדרוזים היו מגיעים לקריית עמל והיו מוכרים ירקות עם חמורים, הוא רואה 3 ילדים בני 5, 1944, יושבים והוא מנסה לשכנע אותם שלא ימשיכו למוחרקה, איכשהו משכנע אותם לעלות על החמור ומחזיר אותם להורים. אז היינו עולים הרבה למוחרקה. הבית ספר התיכון היה ליד הבית שלי, בית ספר גרינברג, קראו לו בית ספר על שם חיים גרינברג, אחרי זה החליפו את השם, כבר הרבה שנים אחריי, שעל שם אורט גרינברג. אני למדתי שם משנת 60 עד 63, עד שזרקו אותי מהתיכון, כי אי אפשר היה ללמוד, לא היה מתאים ללמוד בגילאים האלה. היה צריך לעשות, הייתי משחק, היום שלי הייתי משחק טניס שולחן, טניס, כדורסל עם הנוער, כדורסל עם הבוגרים, פעיל מאוד בתנועה, ואחרי זה ב10 הייתי מגיע לחבר. בסופו של דבר עשיתי בגרות, עשיתי תואר ראשון ושני, אבל עשיתי בגרות. סבא וסבתא שלי, לא הוריי, מהצד של אמא שלי, הגיעו מבשרביה. אבא שלי גם הגיע מבשרביה, שניהם מאותו מקום שנקרא אורייב. במקרה עלו... איפה זה היום? היום זה מולדביה. על יד קישינב. הגיעו הסבא שלי הגיע וסבתא שלי עם 5 ילדים קטנים, אחרי מלחמת העולם הראשונה, כשהרומנים הגיעו במקום הרוסים, הגיעו
לבסרביה. מה זה היה בסרביה? אתה מדבר על סבא וסבתא מצד? מצד אמא. זה מצד אמא, הגיעו עם 5 ילדים, הגיעו לחיפה. בחיפה נולד הדוד שלי, אח של אמא שלי, השישי, הילד השישי. סבא שלי החליט שהוא הולך להיות עצמאי, והוא הלך להקים עם חבר שלו מאפיית לחם, פשטו רגל, ואז הוא הלך לעבוד, כולם הלכו לעבוד בבית חרושת נשר. כולם הלכו לעבוד, אז זה היה המקום הכי טוב והכי בטוח. זה מצד אמא. זה מצד אמא. מצד אבא, הסבא, לא הכרתי אותו, הוא נפטר גם עלו מבסרביה, והסבא וסבתא, סבתא שלי נישאה למישהו אחר, נולדו לה גם 5 ילדים, אחת נשארה ברוסיה כל השנים בברית המועצות, והם עלו לחיפה. 4 ילדים היינו, משפחה אשכנזית, היה די נדיר בקריית עמל, משפחה של 4 ילדים, 3 אחים ואחות. אבא שלי היה מזכיר מועצת פועלי יוקנעם בשנות ה-50, בתקופה הקשה של העלייה מצפון אפריקה, עלייה גדולה ממש, לארגן להם עבודה. ואמא שלי הייתה כזאת סוג של שפית, כי היו באים הרבה מאוד לבתי הבראה בקריית עמל, קריית עמל טבעון, היו באים. בשלב מסוים איחדו את קריית עמל וטבעון, אבל אלה היו הוריי. ואחרי זה אבי עבר לעבוד במועצת פועלי חיפה. סיפורים, הרלי דוידסון 36 עם סירה. לאבא שלך? לאבא שלי, והיינו נוסעים 3 ילדים בתוך הסירה הזאת הקטנה. אמא שלי יושבת מאחורה, אחי היה גונב את האופנוע בדרך כלל, אבל היינו, בקיצור סיפורים. מה שאני זוכר ממבצע קדש, זה הייתי בן 10, שמענו את הבומבות של אברהים אל-אוול, האונייה המצרית, שבאה להפגיז את חיפה. מה שעוד אני זוכר, שהוא מאוד מיוחד ואנשים לא מאמינים שזה קרה, הייתי בן 10 וחבר אמר לי, תבוא מחר בבוקר, נוסעים עם שכן שלנו לעזה. כבשנו את סיני, והוא אמר, תבוא מחר בבוקר, נוסעים. אמא שלי לא שאלה אותי כלום, לאן אני נוסע, למה אני נוסע, רק אמרה לי, אתה תהיה רעב בטח, בוא אני אכין לך תיק עם אוכל. הייתי בן 10, זהו. ולא נסעתי, הוא רימה אותי, הוא המשיך לישון. כן, תאריך הגיוס שלי, אבל לפני זה, קודם כל הייתי מאוד מאוד פעיל בתנועת הנוער, מאוד פעיל בתנועת הנוער, מעורב וזה, וידענו שאנחנו הולכים לגרעין נחל. עם עוד כמה יישובים, זה חדרה, פרדס חנה, נשר, וחיפה, כן, הדר בחיפה. אז הלכנו, ידעתי שאני הולך לנחל, בעצם לנחל, אני הולך לנחל מוצנח. שנה, היה מסלול מאוד ידוע, פורמט קבוע, אתה נשאר, שנה, קודם כל עושים טירונות, ואחרי זה שנה עושים בנחל בקיבוץ, הייתי בקיבוץ דורות, הייתי רועה צאן, שנה שלמה, 600 כבשים היו לי, הייתי יוצא למרעה עם 600 כבשים בגיל 18 וחצי, אבל שוכב גם הרבה מאוד מערבים, כי היו אז הרבה חדירות של הפתח לפני 67, והייתי שוכב, היינו שוכבים הרבה מערבים. התגייסתי בספטמבר 64 לנחל, התגייסתי ב-64 לנחל, אחרי שנה בדורות, בסביבות אוקטובר, נובמבר 65, הלכנו לנחל מוצנח, לגדוד 50, מגד היה פרסבורגר, שמואל פרסבורגר אחד, ויאיר טלצור היה סמגד, נהרג, הוא עלה על מוקש שלנו חודש אחרי מלחמת 6 הימים, הוא היה דמות מאוד מאוד מיוחדת, אבל הוא נהרג. והלכתי לנחל מוצנח, נחל מוצנח בגדוד 50, היה צריך הרבה כושר, והייתי בכושר מצוין, כי הייתי ספורטאי, אז היינו בערך 5-6 חודשים, כולל צניחות, ועשינו בעצם את כל הסדרה הזאת בחורף. זהו, ואז השתחררתי
בסביבות פברואר-מרץ 67. מילואים, מיד הוצבתי לחטיבה 55, גדוד 66, שאחרי זה התגלגלנו, תכף נגיע לזה, למלחמה בירושלים. הייתי בדורות, הייתי רועה צאן, שם הייתי רפתן בקיבוץ גזר. אנחנו היינו צריכים להקים מחדש את קיבוץ גזר, ואני הייתי המזכיר. מורכב, כי הקיבוץ הזה היה מלא חובות. ב-1948 הוא סבל מאוד, נהרגו הרבה חברים, מזה שהליגיון נכנס מכיוון רמלה והרג 20 וכמה חברים. קיבוץ בעצם לא השתקם, אנחנו היינו צריכים להקים את הקיבוץ מחדש. ואני הייתי מזכיר, עם הרבה חובות, וזהו. ואז לילה אחד, שאני חולף חליבת לילה, אני שר לפרות את השיר יצא נועד כל הלילה, הייתה לי תחושה שקורה משהו, פרות אמרו יאללה, זה כבר, תפסיק לבלבל את המוח כל הזמן עם השיר הזה. הגעתי לחדר אוכל, ואז התגייסנו למלחמת ששת הימים, ב5 ביוני. לי היה כמה ימים לפני זה כמובן. אני הייתי בחטיבה 55, המח"ט היה מוטה גור, ובגדוד הייתי גדוד 66, יוסי יפה היה המג"ד. ואז היינו צריכים לצנוח באל עריש, הסיפור הידוע, בסוף חוסיין נכנס למלחמה, ועלינו להילחם בירושלים. הגענו לבית הכרם, ובערב הירדנים הפגיזו קצת, ופה ושם, עלינו על האוטובוס, ומצאתי את עצמי בתוך התעלות בגבעת תחמושת. הייתי בן 20 וחצי, קצת יותר. מילואים ראשונים שלי לא הכרתי את החבר'ה לפני זה. נגמרה המלחמה, חזרתי לקיבוץ, הייתי צריך לשקם את הגזר, זאת אומרת לעזור לבנות אותו מחדש, ואז ראיתי שעולם כמנהגו נוהג, החבר'ה ממשיכים כמו בקיבוץ, פה רכילות, שם רכילות. בקיצור, החלטתי שאני עוזב, הלכתי לעבוד שנה בשביל ללכת ללמוד, ידעתי שאני רוצה ללמוד, הלכתי ללמוד כלכלה וסוציולוגיה תואר ראשון, ואחרי זה המשכתי למנהל עסקים. מלחמת יום כיפור תפסה אותי בירושלים. בשבת, כמו שהיא תפסה את כולם, שיחקנו במשחק עם חברה שהייתה אצלנו, התחילה האזעקה, ואז תפסה אותי ועלינו על האוטובוסים. היחידה שלי הייתה בכפר סירקין, אותם חבר'ה, אותו דבר. חטיבה 55, גדוד 66, אותם חברים, מי שנשאר בחיים מגבעת התחמושת. אבל מי היה מח"ט? דני מת. גדוד 66, המג"ד? מג"ד היה עדיין יוסי יפה. יוסי יפה. כן. אבל התפצלנו המון לכל מיני כיוונים. אז הגענו לסירקין, עלינו על מטוס, נכנסנו להרקולס וטסנו לסיני, נחתנו בסיני, בביר גפגפה, נחתנו בביר גפגפה, והתגלגלנו לתחילת המלחמה. לא, עדיין לא עלינו על רכבים. הלכנו קודם כל לנסות לשחרר את מוצב בודפשט. למזלנו, כשאנחנו היינו שם, המצרים ברחו, היו שם רק עקבות של סודנים עם נעליים 50, 53, בזה הלכנו על הביצות שם. היה קרב לא קל להחזיק את המוצב לבל יכבש. שאתה הגעת לשם, כבר היה בשלהי הקרב? הוא היה בין לבין. הוא היה, כשאנחנו הגענו לשם, ברחו לזמן מסוים המצרים, אנחנו עזבנו, ואחרי זה המשיך שם. מוטי אשכנזי המשיך שם. לא הכרת את מוטי אשכנזי? לא יודע לספר, הכרתי אותו כי גרתי בעין כרם, וגם הוא גר בעין כרם. אבל מעבר לזה, עם כל המחאה שלו וזה, לא היה לי קשר. לא, אבל הוא לא היה מהגדוד שלי בכלל, זה לא היה... לא, אבל כשבאתם למוצב, הספקתם לראות את לא הספקנו, אפילו לא ראינו שאין בעיה, אז הלכנו ולקחו אותנו ליחידה
וזה הסיפור. אתם לא נשארתם לשמור על המוצב? לא, לא. הסיפור הוא שכל ההפתעה של המלחמה הזאת הייתה הסאגרים, הטילים. והשריון הבין שהוא מוכרח מישהו שיגן עליו. וממש היו כמובן, הייתה הפתעה ומחדל כל הנושא של הסאגרים, וברן ביקש לקבל פלוגת צנחנים שתרוץ לפני השריון. הוא אמר, אני בלי צנחנים לא זז, לא שמח על החרמש שלו, ואז קיבלנו נגמשים, ואנחנו עלינו על נגמשים, ואנחנו היינו נמצאים לפני השריון בשביל לטפל במצרים איפה שישבו עם הסאגרים. זה מה שעשינו. אז חילקו את הפלוגה שלנו עד כדי לשלוש מחלקות. היינו בחטיבה של נת קניר, 217, כל מחלקה הייתה בגדוד אחר. אתם שמרתם על הטנקים? אנחנו לא רק שמרנו על הטנקים, אנחנו היינו לפני הטנקים וגם שמרנו על הטנקים, בלילה כמובן, כן. אבל הנהגים שלנו היו מהחרמש, פשוט לא סמכו על החרמש, למיטב ידיעתנו, אמרו זה לא מספיק לנו, אנחנו צריכים צנחנים, אז לקחו אותנו. אני שמרתי בלילה, כשלא ידעתי שמתחתיי, ממש מתחתיי וקרוב אליי, מתנהל הקרב על החווה הסינית. ממש, לא ידעתי את זה. ראיתי בלגן גדול, יורים בזה, אבל לא ידעתי שלמטה, ממש כמה מאות מטרים, ממני מתנהל הקרב על החווה הסינית. ובבוקר, כשהתברר לנו מה קרה, אפילו לקראת הצהריים, אז זיהו בשטח, חבר'ה שזיהינו בשטח, חייל שוכב פצוע, רק עושה ככה, ממש מת, כמעט מת, והחבר'ה שלי נכנסו עם נגמש מול המצרים, הגיעו אליו, הוא לא היה איפה שחשבו שהוא יהיה, כי הוא כבר זחל על החוטר של העוזי, הוא איכשהו התגלגל משם, נכנסו עוד פעם, כל זה מול התותחים של המצרים שיושבים מעבר לגבעה, ונכנסו פעם שלישית, הוציאו אותו, הגיע הליקופטר, הוא היה עם הכל בחוץ, הליקופטר הציל אותו, והוא כל יום ירושלים, שהיה קורא אצלי בבית, כי אני היחידי שהייתי ירושלמי, הוא גם היה מגיע, הוא עד היום חי? כן, קוראים לו גורי, ותמיד אף פעם לא שאלנו אותו איך קוראים לך, אבל מסתבר שקוראים לו גור ששון אריה יהודה, זה השם שלו. כן, הוא מודה לחבר'ה שהצילו אותו. הוא היה ב-890 בחווה הסינית, והחבר'ה הוציאו אותו. אחרי בודפשט חצינו את התעלה בשלב מסוים, כמובן, והמשכנו להילחם בצד המערבי של התעלה. אני כל הזמן חוויתי הפגזות, כולל החצייה של התעלה והמקום שחצינו את התעלה, כולם חוו שם, גם אנחנו. צומת חיפה זה נקרא כל מיני כאלה שמות, אבל היו הפגזות. המצרים רצו כמובן לפגוע במקום שעוברים על הגשר הגלילי, שעברנו את התעלה, המצרים רצו לפגוע בנו. אז כבר היו לנו זלדות, זה נקרא זלדות, והיינו מורידים את המדפים בהפגזות כבדות, והמשכנו מה שיותר מערבה. אנחנו, בגלל שחווינו את גבעת התחמושת, אז אמרנו, אנחנו כבר לימודי ניסיון. ב-21 בלילה, ב-21 לאוקטובר, בלילה, קיבלנו פקודה לנוע מזרחה, להגיע לתעלת המים המתוקים, כי שם לקבוע עובדות לבוקר, כי הפסקת האש הראשונה תוכננה ל-22 לחודש. אז רצו לקבוע, כמו שתמיד רוצים בהפסקת אש, לקבוע עובדות. ואז לקבוע עובדות, ואז
ראינו מה זה, איך הצלנו את החיים שלנו בסירוב פקודה. קיבלנו פקודה להיכנס עם הנגמשים, עם הזלדות, לכיוון לתעלת המים המתוקים. בין בתים, אמרו לנו שאין שם אף אחד. הנגמש הראשון הגיע בין הבתים, חטף RPG, לא קרה שום דבר, אבל הנהג היה פסיכי כזה, הוא לא היה מכוחותינו, הוא לא היה מהצנחנים, הוא התחיל לברוח לכיוון המצרים, חזר, אנחנו נשכבנו על הרצפה, אמרנו אנחנו לא נכנסים, אמרו לנו, המג"ד שלנו היה גיא כוכבא, הוא היה פעם ב-101, גיא כוכבא הזה, הוא אמר פקודה, אמרנו אם לא תביאו טנקים, לא נכנסים. היה מג"ד שלנו ביומיים השלושה הראשונים של המלחמה, עד שהחליטו שפלוגה שלנו הולכת להיות עם השריון, להגן עליו מפני הטנקים, מפני הסגרים, ואז הצטרפנו לשריון, לברן, הלכנו לברן, האוגדה של ברן, החטיבה של נתקה ניר, והמג"ד שלנו ספציפית, גיא כוכבא. מג"ד השריון היה גיא כוכבא. ואז קיבלנו, כמו שאמרתי, קיבלנו פקודה להיכנס לקבוע עובדות, וזה יצא בדיוק מול הארמיה השלישית, כאשר אנחנו, צריך לזכור, אנחנו בצד המערבי, והארמיה השלישית כלואה בצד המזרחי, בצד שלנו בכלל. והקלטנו שאנחנו מסרבים פקודה, לא נכנסים, אמרו לנו אין שם אף אחד, למחרת היה כוח גדול, צריך לכבוש את המקום, איפה שיענו, אין שם אף אחד. יוחנן מילר היה מ"מ שלי בגבעת תחמושת, הוא נהרג. חבר'ה שלי שנהרגו בסואץ, חלק מהחבר'ה שלנו הלכו לסואץ, בפקודה המטומטמת של משה דיין כנראה, להראות שאנחנו מנצחים וכובשים את העיר סואץ וסוגרים על הארמיה השלישית מהצד השני. אז החבר'ה שלי נקלעו לקרב נוראי בסואץ. 3-4 נפלו בגזרה שלי, אחד זה היה יוחנן מילר, חי מכפר יובל, הוא היה הודי, הוא היה קצין אצלנו. לא היינו הרבה זמן, הרבה כוחות עברו חזרה לצד המזרחי, חשבו בהתחלה שקיסינג'ר אז היה עם כל הפשרות וכל הזה הגיע לזה שמוותרים לארמיה השלישית, הגיעו להסדר, לא השאירו אותם ברב, ואנחנו היינו תקופה ארוכה במיתלה. זאת התמונה המפורסמת. אנחנו ידענו והיינו תקופה ארוכה במיתלה, כי מתוך הנחה שאם לא יגיעו להסדר עם המצרים, אז המלחמה יכולה להימשך. אפילו נערכנו לאיזושהי פשיטה על מוצב שנקרא איתן. מה שרואים בתמונה, שאנחנו ישנו באוהלים, אבל אספנו פחים ובנינו מה שקראנו לזה המעברה. זה המטבח, אנחנו יושבים פה 5 חבר'ה או 6 חבר'ה, חברים שלי, במטבח חדר אוכל, כל המחלקה הייתה, פלוגה הייתה בעצם היינו ישנים באוהל גדול, והיינו אוכלים אז רק לוף. אז פה רואים, בסך הכל לא התרחצנו הרבה, וחבר שלי יקי חץ, שהוא היה הגיבור שלנו בגבעת תחמושת, אחרי זה הלך לקורס קצינים, הוא עם ג'ריקן שוטף אותי. התחלתי לגדל זקן במיתלה, בחיים לא חלמתי שיהיה לי זקן, והתחלתי לגדל זקן, וצילם אותי את התמונה הזאת, מי שהיה איתי בנגמש, שייקה אקסלרוד, שאבא שלו עשה את כל יומני כרמל. אקסלרוד. כן. והוא היה, והמיוחד בבן אדם הזה, שהייתי בנגמש, שבהפגזות הכבדות שהיו בקילומטר 101, הוא היה שורק בתוך ההפגזות האלה יצירות קלאסיות שלמות. והיה איתנו אחד בנגמש, אפללו ממגדל העמק, שבשלב מסוים תפס את ה-M16 ואמר לו, ארסים, אתה לא מפסיק, אני הורג אותך, צרו.
הייתי כבר באגף תקציבים באוצר. הגעתי לאגף תקציבים באוצר חודשיים לפני המלחמה, וחזרתי בעצם לנסות להכין את תקציב 74. המדינה הייתה בכאוס מוחלט, המדינה הייתה על סף פשיטת רגל, מעטים יודעים את זה, שאם לא היינו מגיעים להסדר עם המצרים, והיינו צריכים להשקיע בביטחון, כמו שהיינו צריכים להשקיע, כי אם ממשיך האיום מהצד המצרי, אז לא היינו מסוגלים להחזיק מעמד. היינו קורסים כלכלית. אני הייתי אז בתוך תקציב התקשורת, אחרי זה עברתי, ריכזתי את תקציב החקלאות והמים, ואחרי זה הייתי סמנכ"ל מקורות, ואחרי זה הקמתי חברה, בכל מיני דברים, הקמנו ביחד, חברה לפרויקטים במים. בנינו הרבה מאוד, גם רואים את זה פה מול נווה אילן, אולי נראה משהו בדרך. אבל הייתי באגף תקציבים, זה היה הזוי בצורה בלתי רגילה. כי גם החופשים שהגעתי, לשבת פתאום אחרי מלחמה כזאת, ולהתחיל לכתוב תקציב מדינה, זה היה פשוט משהו מנותק לגמרי מהמציאות. אי אפשר היה בכלל לחשוב, אני כבר לא מדבר על הטראומה הנוראית שהייתה, בעצם העובדה שהיינו ביום כיפור. יש לי 2 ילדים שנולדו לי מאשתי הראשונה, והתחתנתי ב-1971, לאשתי לשעבר קראו לה מאירה, ואנחנו היחידים בארץ, אולי היה עוד זוג אחד, שהפסקנו את הלימודים באוניברסיטה. אני הייתי לפני תואר שני במנהל עסקים, היא הייתה באמצע תואר שני בפסיכולוגיה, ויצאנו לטיול סביב העולם בלי כסף, אבל לא ארצות הברית או משהו. יצאנו קניה, אוגנדה, טנזניה, אוניית פליטים, זרקו את כל ההודים ממזרח אפריקה, נסענו עם אוניית פליטים הודית ממומבסה למומביי, בומביי שהייתה אז, היינו 5 חודשים הודו, נפאל, סרי לנקה, חיינו על $1.50 ליום, מחלקות שלישיות ורביעיות ברכבת, בקיצור חיינו בזה, והתגלגלנו בלי כסף, היינו צריכים להגיע גם ליפן ולהיות 3 חודשים ביפן, להמשיך לארצות הברית, כל זה בלי כרטיסי טיסה. הגענו ליפן, היא הייתה מארחת, ואני שיחקתי בסרטים יפנים. הייתי סטטיסט, הייתי למשל הרוג חודש שלם בקרב על איוואג'ימה. היפנים רצו להוכיח ניצחון, ואז חיפשו סטטיסטים לבנים, והייתי הרוג בקרב על איוואג'ימה. בין היתר הייתי ש"ב רוסי וכל מיני דברים כאלה, אבל אז עשינו טיול גדול, וחזרנו ללימודים, ממש חזרנו ללימודים. הרווחנו הרבה כסף, וחיינו ביפן של אז, זה היה טירוף חיובי. כל מקום היו עוצרים לך, אומר לאן אתה רוצה לנסוע, לא משנה, כמו בסיפורים, אנחנו לא נוסעים לכיוון, אבל אני אקח אותך אפילו 400-500 קילומטר בזה. בקיצור, חזרנו ללימודים, היא המשיכה בתואר שני בזה. יש לנו 2 ילדים, אחת, הבת שלנו קרן תמיר, גרה בפרדס חנה, עשתה כמה תוארים וכמה תפקידים, והיום למדה גם משפטים, גם חקר סכסוכים, תואר שני בהצטיינות באוניברסיטה העברית, לומדת היום גריאטריה באוניברסיטת חיפה, ונדב, הבן שלי, הוא מנהל היה העורך הראשי של ערוץ הספורט של צ'רלטון, הרבה שנים, והחליט שהוא עוזב ובא לעבוד איתי, כי אני בתוך, לא אמרתי מילה, אבל אני בתוך 17 סטארט-אפים. אני חושב שזה חשוב, כי אחד הדברים שחשוב והשפיעו על החיים, זה מה שמופיע פה, זה מאוד, למרות שזה 6 הימים, זה מה שאני קורא תמיד, החיילים הצעירים שמתו. החיילים הצעירים שמתו לא ידברו, ובכל זאת יישמע קולם בחלל הבתים שהדמימו, יש להם דומיה מדברת באדם בלילות ובעקות האורלוגין. הם אומרים צעירים היינו ומתנו, זכרונו. הם אומרים עשינו ככל אשר יכולנו, אך אם לא
יושלם המעשה והיה כלא עשינו. מתנו, זכרונו, אתם החיים. כתב את זה משורר אמריקאי שקוראים לו מקליש, ומה שמעניין, הוא תורגם לעברית, חיים גורי. הלכנו לכתוב את הספר, להכין את הספר הזה, ירושלים מלחמה. אמרתי לחיים גורי, אני קורא את השיר הזה בגבעת תחמושת. הוא אומר לי, יגאל, אתה לא תאמין. רבין ביקש שאני אבוא לטקס אוסלו ואני אקרא שיר אחד, למרות שזה לא שיר שלי ולא שיר עברי. זה השיר שקראתי, החיילים הצעירים שמתו. אז היא השפיעה מאוד ילדים. אחת, זה קרן, הבת שלי, שיש לה ולבעלה מנור שתי בנות, זוהר ושחר, והשני זה נדב, הבן שלי, שנשוי ליפת, יש לו שני בנים, הם הנכדים שלי, גם שם אלה הנכדות שלי. הנכד שלי הוא בן 18 היה עכשיו, יואב, והשני אלון. אי אפשר להיות במשרה מלאה כשהיא גרה בפרדס חנה, או שאם לא גרים בסביבה שלי. הם לא אוהבים לבוא לפה? לא, הם באים לפה, אבל אני לא סבא במשרה מלאה ולא בטיח. לא, כשגרנו קרוב אליהם קצת, אז היינו יותר. אבל כן, יש נכדים, גם הילדים, אנחנו מאוד מחוברים, גם חלק נדב, אני עובד איתי, הוא מנהל לדמוקרט TV, דמוקרט TV זה משהו שאתה אולי לא יודע מה זה, אבל הוא נרכש עכשיו, הוא ת"פ של החלוץ באורנים. יש עמותה שנקראת החלוץ, אני בוועד המנהל שלה. אגב, אני נסעתי כמה פעמים להודו, אבל הייתי מהמייסדים של בינה, אם אתה יודע מה זה בינה. בינה זה יהדות חילונית. ביאליק אמר שהבית ספר היהודי הוא בית יוצר נשמת האומה. אז אני הייתי מהמייסדים של בינה, ואחרי זה נסעתי להימאליה ההודית לבד. אז אמרתי, דוב אלבוים, אמרנו, יאללה, בוא נפתח, יש פה רק בתי חב"ד. אז בדרמסלה, איפה דלאי למה וזה, פתחתי בית למטיילים. אני עסוק מעל הראש, אני קודם כל, אני אומר לך, אני מתעסק בהרבה, אני מעורב לא מושקע, אני מעורב בסטארט-אפים, שהיום מה שיותר חשוב לי, הם סטארט-אפים רפואיים. זה הצלה של חולים ב-ALS, סרטן ואפילפסיה, ואנחנו מגדלים צמח מים הכי קטן בעולם, מהפכה בעולם המזון. זה נקרא גרינוניקס, שותפה שלנו רותי ברודו, אם אתה מכיר את השם, ושותף שלי, שותף חבר, זה אמירם לוין, האלוף. מה שקורה מכל המלחמות, אני ב-14 שנה האחרונות, חברתי לחבר שהוא מגיע לו פרס נובל. אנחנו עובדים על נושא של הסדר אזורי ופתרון אזורי במזרח התיכון, מאוד מאוד מעורבים, אני בתוך העניין הזה, יצרתי מודל כלכלי, הבנתי מה יכול להיות פה אם יהיה אחרת, ויחד עם חברים שלי, פה גר אהרון פוגל, חבר שלי, שהיה מנכ"ל האוצר, הוא היה בצוות אחד איתי, באגף תקציבים הגענו ממש לפני מלחמת יום כיפור, ובנינו מודל כלכלי למדינת ישראל, איך יכול להיראות כמו הסכמי אברהם ודברים כאלה, ואחרי זה בנינו את זה עם הרבה מדינות האזור, ישבנו אפילו עם סעודיה ואפילו עם לבנון, ישבנו באנגליה. אתה ישבת עם סעודים? כן, בטח, כן. אז התובנות, רק אני אגיד מילה אחת, זה קשור ליום כיפור, ואחרי זה הייתי במלחמת שלום הגליל, פעמיים בשני הגיוסים, כולל אפשרות שלי להיכנס לביירות, בכל המלחמות האלה למדתי מזמן שאפשר גם בלי. אני רוצה להודות לך על נקודת מבט, ותודה רבה.